בקיצור, הגעתי היום לבית ספר ואמרתי בוקר טוב למיכאל. בוקר טוב, מיכאל. והוא ענה לי. המשכתי ללכת, הלכתי במסדרון, פניתי שמאלה, פניתי ימינה, עליתי במדרגות, עליתי עוד במדרגות. הבנתי שאני בקומה של השמיניסטים, ירדתי במדרגות. כשהגעתי לכיתה, המורה כבר הייתה שם. ניסיתי לאתר תירוץ אמין והגיוני. המורה, זה 24,000, הוא איחר. ואז נזכרתי ש24,000 לא קיים יותר, ונשארתי בחוץ. לא ידעתי מה לעשות. החלטתי ללכת לחדר של הרב שלומי לקחת סוכריות. בדרך הסתכלתי על אנשים מפורסמים בתמונת מחזור. ועל אנשים מצחיקים בתמונת מחזור. הופלה! שישבי לי. נכנסתי לחדר של הרב שלומי, נשאר לי סוכריה אחת. פתאום שמעתי את הרב שלומי מגיע. הלכתי לספרייה, הספרנית לא הייתה במקומה יש שלושה ערסים ששמעו מרדם ורקדו לשולחנו. לאחד מהם היה סנדוויץ' ביד, הסנדוויץ' התפורר וסומסום נמרח לכל עבר. הרגשתי שאני חייב לעשות משהו. ניגשתי וביקשתי יפה שיפסיקו. נו, תפסיקו, זה ספרייה קיבינימט! הם לא שמעו אותי, הייתי חסר אונים. פתאום הכל קרה כמו בהילוך איטי. הערסים הסנדוויץ' עשה תנועה חדה. הסנדוויץ' אף לא מהיד. קפצתי על הרצפה. הערסים הסתכלו עליי. הסנדוויץ' כמעט הגיע לרצפה, ואז הספרנית נכנסה וראתה אותי שוכב על השטיח של הספרייה עם סנדוויץ' מתפורר בידיים. סיפור מצחיק. היא שלחה אותי לרב ירמי. ניסיתי להסביר הכל בגלל הערסים. אבל הוא רצה ערסים! ואמר לי להישאר אחרי הלימודים ולעזור לדורון לנקות את השטיח. בקיצור, אני לומד באימילפרד.